אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני רוצה לפנות מפה לכל אימא לילדים שהצביעה ליכוד. אימא שיש לה שלושה ילדים, אחד בחטיבה, אחד התגייס לא מזמן, הגדולה התחילה ללמוד במכללה. אני רוצה לשאול את האימא הזו שהצביעה ליכוד, זה מה שרצית? כשעמדת בקלפי ושמת פתק של מחל, זה מה שהצבעת בשבילו, זה מה שרצית, שבקול שלך תוקם הממשלה הכי קיצונית בתולדות המדינה? באמת רצית שאבי מעוז ילמד את הילדים שלך את תורות הגזע המבהילות שלו? שניים מהילדים עושים את מה שאתה לא עושים. שיגיד לבנות שלך שהן אזרחיות סוג ב' ושאסור להם להתגייס או לעשות קריירה? את באמת רצית שאיתמר בן גביר, עבריין אלים שהורשע בתמיכה בטרור, יוכל להורות לשוטרים לא לעצור נערי גבעות ביצהר שזורקים אבנים על חיילי צה"ל? את באמת רוצה לחיות במדינה עם משטרה פוליטית שהימין הקיצוני שולט בה? האלימות ברחובות שלנו היא בעיה רצינית, ואנחנו צריכים אנשים רציניים שיטפלו בה. את באמת רוצה שבן גביר, שלא שירת יום אחד בצבא, לא ניהל דבר בחייו, ינהל את השב"כ, את המשטרה, את מג"ב, אופרציה של אלפי אנשים שפועלים במקומות הכי מורכבים והכי נפיצים בעולם? את קולטת איזה חוסר אחריות זה? איך את מרגישה עם זה? שההבטחה הראשונה של הממשלה החדשה, הדבר הראשון שהם סיכמו עליו, זה לשלם לתלמידי הישיבות יותר כסף מאשר לחיילי צה"ל. איך את מרגישה עם זה שתחבורה ציבורית בעיר שלך תעלה יותר רק כי את לא חרדית? מלכיאלי, תודה רבה. מלכיאלי, תודה. תודה רבה. כי זה חלק מההסכמים, בערים חרדיות ישלמו פחות תחבורה ציבורית. למה? ככה. כי הם יכולים. הממשלה שלנו העלתה את המשכורות של חיילי צה"ל ב-50%. הממשלה החדשה מעדיפה לתת את הכסף של המיסים שלה לצעירים בני 18 כדי לוודא שהם לא יתגייסו ולא יעבדו. הבת שלך שלומדת במכללה, שרוכשת עכשיו מקצוע שתשלם מיסים כל החיים, למה לה הם לא רוצים לתת דמי מחיה? והילד שלך שהולך עכשיו לצבא, איך הוא מרגיש עם זה שמוקמת פה עכשיו ממשלה שחצי מהשרים בה דאגו שהילדים שלהם לא יתגייסו? חבר הכנסת קרעי, קריאה שנייה. חבר הכנסת קרעי, שקט, חברת הכנסת בן ארי, בבקשה. זוהי מילה קיצונית. חבר הכנסת קרעי, החוצה. עליי לא שמעת כשהפריעו לי. אחרי מילה כזו, החוצה. שקט. הנה האנשים שמרצים לנו כבר שבועיים על המרדה ועל ממלכתיות. כשעשית לנתניהו לייק באינסטגרם, חשבת שהחקיקה הראשונה של הממשלה לא תהיה בשביל אוכלוסיות חלשות, לא תהיה בשביל להוריד את יוקר המחיה, אלא בשביל לאפשר לאריה דרעי להיות שר, למרות שהוא ישב בכלא, יצא מהכלא, ואז שוב הורשע בפלילים. לא. את זוכרת... חברת הכנסת פרידמן, שקט. את זוכרת כמה הם בחרו פה נגד חוקים פרסונליים? כמה הם צעקו, יש חוק יותר פרסונלי ממה שאתם רוצים להעביר היום? משנים חוקי יסוד כדי שאדם אחד שהורשע בפלילים יוכל לרמות את בית המשפט ולהיות שר. את יודעת שעוצמה יהודית קיבלה את המשרד למורשת ישראל? היא עכשיו מורשת ישראל. בנצי גופשטיין וברוך גולדשטיין, במקום ואהבת לרעך כמוך, במקום שולחן השבת, במקום לחבק את האחיין הגיי שלך. קדימה הביתה.
חבר הכנסת ואטורי, קריאה ראשונה. מוציאים את כולנו מחוץ לגדר. בסוף אני אוציא אותך ולא תהיה נוכח בנאומו של בנימין נתניהו. חבל לך. אז תהיה בשקט. לא, אתה לא יכול, רק להצבעה, אני קובע. מוציאים את כולנו מחוץ לגדר. הם נגד רפורמים, נגד קונסרבטיבים, נגד רוב מכריע של יהדות העולם. כבר מאבדים לנו את יהדות ארצות הברית. רוצים לשנות את חוק השבות כדי שלא יגיעו הנה עולים מרוסיה ואוקראינה. אני לא מוכן לתת לכם בעלות על היהדות, היא לא שלכם. אתם לא יותר יהודים מאיתנו, הכותל גם שלנו, הקידוש בערב שבת גם שלנו, ונצח ישראל גם של כולנו. זו לא ממשלת ליכוד, זה לא ממשלת נתניהו. נתניהו חלש, מבועת מהמשפט שלו, השתלטו עליו אנשים צעירים ממנו, נחושים ממנו וקיצוניים ממנו. סמוטריץ' ודרי ישלטו בממשלה הזו, נתניהו שותף זוטר. זה לא ממשלה נורמלית. חבר הכנסת סמוטריץ', שב בבקשה. שב, שב. חבר הכנסת סמוטריץ', שב בבקשה ותהיה בשקט. שקט בצד הזה. זו לא ממשלה נורמלית. הם פירקו את משרד החינוך. יהיה ממשרד החינוך שלט בחנייה שמור לשר החינוך, אבל הוא לא יהיה שר החינוך, כי הם נתנו את הסמכויות שלו לאנשים הכי קיצוניים במדינה. לשר הביטחון לא תהיה שליטה על הצבא ביהודה ושומרון. יושיבו לו שר במשרד שלא כפוף לו, יושיבו לו במטכ"ל אלופים ותתי אלופים שלא הוא מינה. המתנחלים הכי קיצוניים יחלקו לצבא פקודות. זה מתכון לפיצוץ. אם אתם חושבים שאנחנו נשתוק מול כל זה, אתם באמת השתגעתם. ניצחתם בבחירות, אני לא מתווכח עם זה, אבל לא ניצחתם ולא תנצחו את הדמוקרטיה הישראלית. עצמאות בתי המשפט לא כפופה לתוצאות הבחירות. תיקים פליליים לא כפופים לתוצאות הבחירות, וזכויות נשים לא כפופות לתוצאות הבחירות. אנחנו לא הפריירים שלכם, אנחנו לא פה רק בשביל לשלם מיסים ולשלוח את הילדים שלנו לצבא. אנחנו אוהבים את המדינה הזו לא פחות מכם, ואנחנו יהודים לא פחות מכם, ואנחנו לא ניתן לכם להרוס את הדמוקרטיה שלנו. לחבריי באופוזיציה המתגבשת, אני רוצה לומר, יש לי גם בשורה אחת טובה. זה לא יחזיק מעמד. הם חושבים אחד על השני בדיוק מה שאנחנו חושבים עליהם. גם הם יודעים שהם מקימים פה ממשלה לא לגמרי שפויה. אנחנו ניאבק בה, ואנחנו לא נוותר להם על המדינה האהובה שלנו. אלה החיים הפוליטיים. חברת הכנסת גולן, מספיק. חברת הכנסת גולן, הרי אני אוציא אותה. קריאה ראשונה. אלה החיים הפוליטיים. פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה, אבל אתה לעולם, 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 לעולם לא מוותר. יהיה קשה, אז נעבוד יותר קשה, יהיה מאתגר, נילחם יותר. ליושב ראש היוצא מיקי לוי אני רוצה לומר, אני גאה בך, אני אוהב אותך. התמודדת עם האופוזיציה האלימה, הממרידה, גסת הרוח ביותר בתולדות ישראל. עשית את זה, אני ששוכחתי את הנקודה לבד. עשית את זה ביד רמה, בממלכתיות, בשכל ובאהבה. עם ישראל יתברך לך. תודה רבה.